ציפורים בין שלוליות. כתבה ריקי זקן. ציפורים עפות משמיים הן יורדות לרחוץ בשלוליות. ועם צמאות הן שוטות, מבריקות נוצות וממריאות. טוב שיש שלוליות וציפורים באות ממרחקים צמאות. טבלות מתקלחות לשמיים עפות מצוחצחות. כי תמיד ציפור אחת שמחה נשארת לשיחה. ותמיד באה אחרת, עם ציפור אחת ערכה. ציפור אחת שמחה, נשארת לשיחה, בשלולית מתקלחת, ולשמיים היא בורחת.